עושה סרטון עם האוברבורד השחור הזה. אז בואו נתחיל. זה האוברבורד שלי, ופה יש כאלה שתי דברים. פה זה ללחיצה כדי להפעיל את האוברבורד, ופה זה למתן. בואו נדליק את האוברבורד. זה מה שזה, זה את הכל הזה. בעצם עכשיו עולים עליו ככה. רגע, הנה, חכו, הנה, אנחנו נוסעים אוברבורד. שמש, יפעיל בלוטוס, אני ככה לא יפעיל, הוא יכול לנסוע ב-18. כאילו, אם אתם ככה, הוא לא יעלה לכם, אבל אם אתם ככה, הוא כן יעלה בעליות. אתם רואים בעצם אוברבורד מגניב. יש כאלה שלא יכולים עדיין להיות עם שיווי משקל אוברבורד, אז הם צריכים הרבה שטח, והם צריכים גם ידית או שכיסא. יודעת שזה מעל 16 ועדיין קנו לי את זה. צריך שזה מעל 14. אז אני יודעת לראות מהם. זה מגניב, שרוצה את זה כזה ב-1100, שזה ב-1000, אז אם ביי, ומי שיצא מהערוץ שלי, אני אשלח לו סרטונים אחרים, ויאללה ביי.